בוקר טוב, אליהו. בוקר אור. אוח, כל כך יפה פה. הנוף והגינה פשוט גן עדן קטן. הנה תירס גדול, אנחנו אוכלים אותו חי. תירס צעיר לעונות שונות. מה זה? זה תות שדה. יש פלפל וגמבה וגזר יש פה, שבמשך הזמן אנחנו אוכלים אותו, שם יש עצי אבוקדו. הכל אורגני? הכל אורגני, בלי יוצא מן הכלל. והכל תלוי, מאוברר, מטופל. ואת זה עושה הגנן שלך, שם אותם. זה הגנן שלי, זה הגנן שלי, כן, זה אני בעצמי. אתה לבד? אני לבד, על סולם, גבוה, עולה ולא נופל. בכל הגן, בכל הדונמים האלה שראינו, אתה לבד? לבד. בכל השטח? 3, 4, 5 שעות ליום, לפעמים 12 שעות, בזמנים שיש לחץ, וזה עבודות חשובות. אבל אפשר לעשות את זה. אם אתה במצב בריאות. בגיל שלי, רוב האנשים כבר מתחת לאדמה. אני 45 שנים בתמונה של הטבעונות, ועוד לא ראיתי רופא ולא הייתי חולה יום אחד ולא לקחתי אף תרופה עד עכשיו. אפילו תרופה? לפעמים יש איזו נזלת, כי גם אני לפעמים חוטא קצת במזונות לא כל כך טובים, אבל בכמויות קטנות. אבל זו העובדה, ויש לי הביטחון המלא. למה שמחר יהיה יותר גרוע מאשר היום? אם אני נוהג נכון, המערכת שלי נקייה כמו שצריך, ואני צם פעמיים בשנה. תמיד היית טבעוני? מגיל 38. היה לי חבר שניסה לשחד אותי, מה שנקרא, והוא נתן לי עצה אחת. לא רציתי לשמוע עליו, כי זה המון הגבלות ודרישות וכך הלאה. הוא אמר לי פעם אחת, תפסיק לאכול ארוחת בוקר. ואני סבלתי אז מעצירות מסוימת. אחרי 10 ימים התחילה הקיבה לפעול לבד, בצורה טובה. ואז הייתי בר מזל, הייתה לי חנות ספרים, והזמנתי מיד מאות ספרים מחוץ לארץ. גם למכירה וגם בשבילי. ומזה התחיל הסיפור. מהי תפיסת העולם שלך? דבר ראשון והחשוב ביותר הוא שהיכולת הזאת שיצרה את היקום, את כל הברואים, צמחים, בעלי חיים, כמובן בן אדם, היא יצרה ביכולת כזאת של הישרדות, של יכולת לשקם את עצמו בזמן צרה, יכולת לאמץ את עצמו למאמצים כבירים בשביל להישרד בחיים. זה הדבר הראשון. וזה מחייב אותנו שיש לנו שכל להבין שאנחנו חייבים לכבד את היכולת, וכל תופעה שהגוף מראה לנו, אנחנו צריכים להבין שזה רק לטובתו. הגוף לא יכול להזיק לעצמו. אז רוב האנושות, כל העולם טועה בדרך החיים שלו, ורק אתה וקומץ אנשים אחרים שמאמינים בטבעונות צודקים? אני חושב שהרוב לא קובע לגבי דבר שהוא נכון או לא נכון. יש רוב שלא יודע והוא טועה. המחלות באות מגורם אחד בלבד. הן באות בגלל עודף רעלים ופסולת בגוף. הגוף בנוי בצורה כזאת שיש לו 5-6 איברים שעוסקים בפינוי מעיים, כליות, כבד, אור, והתפקיד שלהם הוא לסלק את הרעלים. האיברים האלה אינם מסוגלים לפנות את כל הרעלים שמצטברים יום יום. ואז מה קורה? הגוף מתחיל לראות שיש סכנת חיים. כי הרעלים האלה, אני יכול לספר 1000 סיפורים איך אנשים מתו מעודף רעלים. הרעלים האלה יכולים להזיק לגוף ולסכן את החיים. ברגע שהגוף מרגיש שיש סכנת חיים, הוא יוצר מוצא חדש לרעלים. זוהי המחלה. אפשר להגיע למצב אידיאלי של חוסר רעלים מוחלט? לא, בשום אופן לא, ולכן יש לנו עזרה וזה הצומות. ובזמן שהאדם צם לגמרי ממזון ושותה רק מים, הגוף פשוט אין לו, הוא לא מבזבז את האנרגיה על המזון. הגוף רק מרגיש שאתה משחרר אותו מאוכל, הוא מתחיל להתנקות ולהשתקם. אז אתה לא רק שצריך לצום, אלא פשוט לא לעשות הרבה. להיות במנוחה, לקחת חופש. אני לוקח חופש. מה היה הצום הכי ממושך שלך? 21 יום, אבל זה לא חשוב. אני הייתי לצום הרבה יותר, אבל לא יכולתי. הייתה לי עבודה, מוכרחתי לחזור. עם יד על הלב, אליהו, אתה לא חוטא לפעמים? אני חוטא בערך 2-3% מהמזון שלי. בלי לחם? בלי לחם. אבל למרות שאני קונה לחם, ואני גומר אותו במקרר, הוא נמצא בערך 1.5 חודשים עד חודשיים. ביצה? אני לא נגעתי בביצים 45 שנים. 45 שנים? לא נגעתי, לא בבשר, לא בדגים כמובן, וגם לא בביצים. איזה טיפ היית נותן לי למשל, כדי לנסות לשנות את אורח חיי? אם אתה יכול לקחת לפחות 70-80% יהיה מזון חי. מזון חי זאת אומרת שלא נגעו בו. פירות זה הדבר הכי פשוט והדבר הכי טוב. אם תאכל פעמיים ביום פירות, לא לערבב, כל פרי לחוד, ובערב סלט טוב עם משהו
ואתה עושה את זה באופן עקבי, יום-יום, תוך שבוע-שבועיים אתה קודם כל תרד במשקל, ואתה תרגיש אחרת, אתה תרגיש בן אדם אחר. ערני, משופשף, חד מחשבה. אתה מלווה את זה בפעילות גופנית, יומיומית? כל יומיים אני עושה 6 קילומטר. כל יומיים שלא הולך אני מתעמל חצי שעה. אני עושה טיפול עיניים בשביל להוריד משקפיים לקריאה, וכבר הצלחתי, כבר הורדתי 2.5 מספרים, ועבודה גופנית בשטח. עד לא 120, עד כמה כמו שאתה שהספרדים מאחר. אומרים, הספרדים אומרים לאריכות ימים ושנים. בלי הגבלה. העיקר להיות בריא. משתדל. להתראות.